חלק מהזמן, ריקוד של אריאן בוטל מצרפת, הזמר הוא עידן עמדי, גם המלחין והכותב. אנחנו מתחילים פנים למרכז, לריקוד יש שלושה חלקים. חלק ראשון מתחיל בימין פנימה, בשלושה צעדים. ימין, שמאל, ימין, לאחור 2, 3, תימנית בימין, ואנחנו משלימים סיבוב שלם שמאלה, סיבוב 2, 3, כשסיימתי עם פנים על קו המעגל. אנחנו ממשיכים על הקו עם עקבים. עקב ימין, עקב שמאל, אחת לפנים, אחת לאחור. סיימתי פנים למרכז, מכאן אני עושה צעדה תימנית בימין וצעדה תימנית בשמאל, זה כל החלק הראשון. נעשה אותו ברצף. בהתחלה, כשאנחנו נכנסים עם ימין, אנחנו מעלים את הידיים למעלה. וימין, שמאל, ימין, לאחור 2, 3. תימנית בימין, פונים לשמאל על הקו. עקב ימין, עקב שמאל, אחת לפנים, אחת לאחור, תימנית בימין, הכל מהתחלה. פנימה 2, 3, החוצה 2, 3. תימנית פונים לשמאל, עקבים על הקו, ימין, שמאל, אחת לפנים, אחת לאחור, שתי תימניות, זה הכל, זה חלק ראשון. חלק שני מתחיל עם סיבוב פנימה בשלוש ספירות. כל החלק השני, חוץ מהקטע האחרון, הוא בשלוש ספירות, אני מדגים. סיבוב 2-3, סיכול 2-3, שהסיכול האחרון הוא עם עקב בשמאל, והידיים הם למעלה, אני משלים בתימנית בימין, תימנית בשמאל. עדיין פנים למרכז, אני בפנים, אני עושה משקל ימין וסיבוב שמאלה. משקל סיבוב לשמאל, תימנית בשמאל, עדיין שומר על ספירות של 3, מכאן אני עושה חצי פנייה ימינה ויוצא. חצי פנייה ימינה, יוצא 2-3. אני מדגים את כל הכניסה שעשינו עד עכשיו, כניסה פנימה בימין, 3 ספירות ו... סיבוב 2-3, סיכול 2 עקב, תימנית בימין, תימנית בשמאל. משקל סיבוב לשמאל, תימנית בשמאל, חצי פנייה ימין ויוצאים 2-3. מכאן אני אצא החוצה בהתחלה אותו דבר, אני מסתובב ימין. סיבוב 2-3, סיכול 2 עקב, עד כאן אותו דבר, מכאן יש שינוי. אני עושה תימנית אחת בימין ותימנית שנייה, אני עושה בשמאל תוך כדי פנייה ימין, פונים 2-3. פניתי ימין וסיימתי עם פנים על קו המעגל. שוב אני אראה את כל הכניסה והיציאה. אנחנו נכנסים פנימה בימין, סיבוב 2-3, סיכול 2 עקב. שתי תימניות, משקל וסיבוב. משקל סיבוב לשמאל, תימנית חצי סיבוב. ימין, שמאל, ימין. יוצאים בשמאל, וסיבוב 2-3, שלושה סיכולים, תימנית פונים ימינה, 1-2-3, פנים על הקו, סיום החלק, בימין עולים ומסכלים החוצה, דרוך, סכל, ברגל שמאל אני עושה דרוך, ובימין אני עושה ריבוע 2-3-4, ומכאן אני מניף את שמאל, ותימנית בשמאל. אני מראה פעם אחת ברצף את החלק הזה, דרוך עלי עם סיכול, דרוך סכל, דרוך ריבוע ודרוך סכל ענף, תימנית בשמאל. כל הזמן הזה שמרתי את הפנים על קו המעגל, סיום הריקוד אני עושה משקל לאחור, משקל לפנים, משקל וסוגר. זה כל החלק השני, אני עושה אותו פעם אחת ברצף, סיבוב למרכז. סיבוב 2-3, סיכול 2-3. תימנית בימין, תימנית בשמאל. משקל סובב לשמאל, תימנית חצי סיבוב, 1-2-3, יוצאים סיבוב החוצה, סיבוב 2-3, שלושה סיכולים. תימנית בימין, פונים ימין החזק, פנים על הקו, דרוך החוצה סכל, דרוך פנימה, ריבוע 2, דרוך סכל ענף, תימנית, סיום, משקל החוצה, משקל פנימה, משקל וסוגרים. חלק שלישי ואחרון, מאוד פשוט, על קו המעגל עדיין בספירות של 3, צימוד 2-3, לאחור ולפנים עלה על שמאל, אני חוזר במים, מים ענף את שמאל, לאחור ולפנים. ממשיך להתקדם על הקו, שלושה צעדים בימין וסיבוב לכתף שמאל תוך כדי התקדמות. סיבוב 2-3, סיימתי עם פנים על הקו, סיום החלק ברגל ימין, כפיפה לפנים ולאחור, ובשמאל אני דורך וסוגר.
אני מראה עוד פעם אחת את הקטע הזה, מההתחלה של החלק השלישי. צימוד 2-3, לאחור לפנים עלה. מים ענפת שמאל, לאחור ולפנים. שלושה צעדים, סיבוב 2-3, כפיפה לפנים ולאחור, שמאל וימין סוגרת. סיימנו עם פנים למרכז, זה בעצם סוף הריקוד. הסדר של החלקים, יש לנו בהתחלה חלק ראשון, שני ושלישי חוזר פעמיים, בפעם השנייה חלק ראשון, שני ושלישי, ואז יש לנו עוד חזרה אחת של החלק השני וסיום. זה הריקוד, חלק מהזמן, אריאן בוטל יצרה, עידן עמדי יצר את השיר. חלק מהזמן היו בי חששות על מה שרציתי להגיד ולא אמרתי, אולי כבר לא אמר. בחלון קטן מולי בוע בפנסי החור, איך ביום הם בודדים ואיך בלילה הם שווים לחיות. ולפעמים זה גם קורה לי בלילות, לחשוב על כל מה שרציתי להיות. ולפעמים זה מין חיוך כזה מוכר שעוזר לי להשלים עם שנגמר. לפעמים כשסתם צופה על הבנות, כל כך קשה לי להחזיק את הדמעות. כל אלה בגווני סגול ירוק מזכירים לי שהטוב כבר לא רחוק, הוא כבר לא רחוק. לשמוח להרפות מכל מה שכבר לא. ולפעמים זה עוד קורה לי בלילות, לחשוב על כל מה שרציתי להיות. ולפעמים זה מחיוך כזה מוכר שעוזר לי להשלים עם שנגמר. לפעמים שסתם צופה על הבנות, כל כך קשה לי להחזיק את הדמעות. כל אלה בגווני סגול ירוק מזכירים לי שהטוב כבר לא רחוק, הוא כבר לא רחוק. ולפעמים זאת קורה לי בלילות, לחשוב על כל מה שרציתי להיות. ולפעמים זה מין חיוך כזה מוכר שלימים שנגמר. לפעמים שסתם צופה על המנות, כל כך קשה לי להחזיק את הדמעות. כל אלה בגווני סגול ירוק מזכירים לי שהטוב כבר לא רחוק.